זה אני הייפרסוניק, יוני סלח, מבאר שבע, אני יוצר מזה 15 שנה מוזיקה אלקטרונית. מסתבר שאברהם ברוחו ונשמתו גם איש אלקטרוני ואוהב אדרנלין וביטים אלקטרונים. אתה יודע, בן אדם שרגיל לכתוב 15 שנה 146 BPM, פתאום אתה בא, אומר, תשמע, יש פה שירה, זה בעברית, זה ישראלי. בוא נעשה דברים אחרים, בוא נפתח את הראש, בוא נעשה קצת כינורות, קצת זה. אמרתי, בוא נה מגניב לאללה, go for it. אוטוטו אתם תשמעו את השיר, תשמעו את הרמיקס. וזהו, אתה יודע, אני מקווה שיהיה פרויקטים בהמשך עם אברהם, הוא בן אדם מקסים, היה כיף לעבוד איתו, וזהו. אחלה. תשמרו על עצמכם. מתגלות מול עיניך, בחייך, כל התהיות.